פעם, ו... תשמע, אני אשחרר את זה כבר עכשיו, אני הכי מתרגש, התרגשתי בחיים שלי. בחיים שלי, אני חייב, לספר לכם משהו קטן, סליחה אם אני קצת אביך. כשיצא אהוד בנאי והפליטים של אהוד בנאי והפליטים, אז אתם יודעים, הייתי כמו המון המון ילדים אחרים בכל הזמנים והתקופות של ההיסטוריה, ילד נורא מבולבל. והייתי גם נורא מבואס מהחיים. והאלבום הזה, כמו שעשה להרבה אנשים אחרים, הוא לא רק שינה לי את החיים, הוא גם היה אחד החברים הכי טובים שלי. וחשבתי בזמן האחרון, מה שאנחנו הגענו ביחד קצת, למה זה כל כך היה משמעותי בשבילי. ואני חושב שהבנתי שהיו המון דברים בתור ילד שגדל כאן בארץ, שבאמת לא הבנתי למה הם קורים. זאת אומרת, ראיתי סביבי כל מיני דברים, כל מיני עוולות ומצוקות של אנשים, ובעצמי גם היה לי עצוב עם ובלי קשר. ופתאום הגיע האלבום הזה, בתקופה שגם לא היה לי המון אנשים שיכולתי לדבר איתם על זה, והאלבום הזה בא וסוג של אמר לי, ילד, המצב באמת די מעפן, אבל יהיה בסדר. והוא עשה את זה כל כך בגובה העיניים, שזה פשוט השאיר אותי, זה נתן לי חמצן במשך כל הילדות שלי. וזה כל כך נתן לי חמצן, שאחד הדברים שעוד הפיינו את הילדות שלי זה שפחדתי לצאת בהפסקות מהכיתה. אז הייתי יושב בכיתה, בזמן שכולם היו יוצאים, והייתי מתחיל לתופף על השולחן. והייתי מתופף לילדים המסכנים בכיתה, המעטים שהיו נשארים ולא היו בורחים בבהלה, כמעט את כל האלבום של הפליטים. והיה רפרטואר, עכשיו הם היו שומעים רשת ג' אז הם לא כל כך שמעו את זה באותה תקופה. אז הם נחשפו ככה לכל ה... אנחנו כאן בלב מדבר, ועולה. האחים כהאור, וכל אלה. אבל היה שיר אחד שגם הרגשתי אז, למרות שלא הבנתי את כל כולו באותו זמן, אבל הרגשתי אז שממש מדבר על סיטואציות שאני מבין וחי אותן כל הזמן. וזה השיר שהיה מתחיל ב... זה היה לפני שהוא התחיל את הדוגים.
לא מדבר עם עצמי כל היום כי אני מכיר לקיר ותזכיר לי משחר הימים מה המחיר שמשהו משתבש, מה משתבש פה פה במיר ותגיד אם אפשר לשים חיוך גדול בצד לצד לצד ועוד חיוך גדול יותר לעוד צד ועוד צד מג מילה שמשתמשים בה יותר מדי האם דגש על ההים ועוד על הכל אתה מגזים כל דבר שנראה מספיק טוב מקבל את היחס ואת הכבוד ואת כל הפרגון ישיגון והגוזי כאילו הגיע משיח לפחות נו, נו לא לשתות כל של חנפנות ועכשיו לפרסומות שלא יישאר במושג כל היום אלא גם שיקור קלות וריזי וזיזי תוותר על הבט בה דרך להעביר צגות מחכה לכם סכום בקצה את בית התמונה ואפשר לקנות כי למי יסב לנו כל הבלגן פה לשאול שאלות המים קודם כל מסע העשן המורי שיכול לרמות ולשתות את כולנו עד כלות ואנחנו מרגישים לו את השוף זה לא נראה לכם מוזר זה לא נראה לכם